הדירה הזו, הדירה הזו. כן. כאן, בקומה הראשונה. מתי קנית? פחות או יותר לפני שנה. פעם ראשונה שאני רואה את הדירה. עוד לא היית פה? עוד לא הייתי פה. היום אני גר בתל אביב. אני חושב שזו הדירה הזאת. אני רגע להתאפס. ממד, חדר אמבטיה, חדר. אתה מצלם עכשיו? זו יחידת ההורים, ומיחידת ההורים גם תהיה יציאה למרפסת השמש. כל הבניינים שנבנים פה זה הכל מחיר למשתכן? כן, אלה מחיר למשתכן, מחיר למשתכן, גם מחיר למשתכן. על 167 הדירות שנבנות כאן במסגרת פרויקט מחיר למשתכן התמודדו יותר מ-3,000 משפחות. למה איתן שגר בתל אביב קונה דירה בעפולה? מחיר למשתכן נתן לנו בעצם הזדמנות. הזדמנות לרכוש דירה במחיר שהוא מתחת למחיר השוק. אלא שכמעט 60% מהאנשים שזכו בהגרלות של מחיר למשתכן כאן לא גרים פה וגם לא מתכוונים לגור פה. בשלב הזה אני לא מתכוון לגור פה. אז קנית את הדירה הזאת לאיזו מטרה? להיות בתוך שוק הנדלן. להשכיר את הדירה הזו, להמשיך לשכור בתל אביב. קנית את הדירה הזאת בכמה? קרוב ל-700,000 שקלים. כמה היא שווה היום? מיליון שח. עוד כבר עשית 300,000 שקל על הדירה הזו. זה חפך פרויקט הדגל של שר האוצר, מחיר למשתכן לעוד השקעה נדלנית מניבה, באנו לפצח. אנחנו נביא 100,000 דירות לזוגות הצעירים, וזה לא יעזור לאף אחד. אין יותר ספסרות בקרקע. עשרות אלפי זוגות יזכו בדירה משלהם. גם לממש חלומות זה טוב. זו אמורה הייתה להיות הדרך לממש חלומות. התוכנית מחיר למשתכן של כחלון את גלנט את יצחקי. הלו. רציתי לבשר לך באופן אישי, אתם הזוג הראשון שזוכה בארץ למעשה בדירה במסגרת מחיר למשתכן. השיחה הספונטנית הזאת סימנה את תחילת דרכה של התוכנית החברתית של כחלון. זו שמעניקה לכל זוכה הטבה של מאות אלפי שקלים כדי שיוכל לרכוש דירה, אבל לא רק. היא מתיימרת לספק יותר מארבעה קירות לכל דכפין. קרקע זה מקום שבונים לא רק בית. קרקע זה מקום שבונים עתיד, קרקע זה מקום שבונים חברה. כן, במעלות, באפולה, בירוחם, בחיפה, בחריש, בקריאת ביאליק, הכל מחיר למשתכן. נכון. כמעט 24,000 דירות שווקו עד היום ברחבי הארץ במסגרת תוכנית מחיר למשתכן. הרעיון דווקא לא רע בכלל. המדינה נותנת לקבלן את הקרקע בסבסוד ניכר, הוא מתחייב לבנות בזול, והתוצאה, הנחה ממוצעת של יותר מ-200,000 שקלים לכל זכאי. החלטנו לבדוק מי הם הזוכים ולמה בכלל הם רוצים לזכות. במעלות תרשיחא בשכונת אורנים 73% הם לא מסביבת היישוב, באפולה כ-60%, בירוחם קצת יותר מ-64% בשכונת האופק ו-62% בירוסים, ובקריית ביאליק על כ-67%. זאת אומרת, שני שליש בממוצע מהאנשים שזכו במחיר למשתכן הם לא אנשים שגרים באזור. נכון. עושים את זה למטרות כלכליות בלבד. למטרות השקעה. למה אתה מסיק שזה להשקעה? יכול להיות שאנשים גרים בתל אביב, הם לא יכולים לקנות דירה בתל אביב. פה המדינה נותנת להם הטבה, סבסוד משמעותי, הם יעברו לגור באפולה. הסבירות שמישהו מרמת גן יעבור לקריית ביאליק יחסית הוא פחות גבוה. רבותיי, משפחת דולב. יש! יש! רבותיי, בוא נראה באיזו עיר. אפולה. וואלה. יש אולי משהו אחר, אנחנו פשוט עובדים ברמת גן. גם אם נלך על פי הערכות שמרניות, לפחות מחצית מהזוכים במחיר למשתכן בכלל לא חושבים לגור בדירות שזכו בהן. כך נוצרות דירות להשקעה בסבסוד המדינה. אחלה דיל. המדינה מסבסדת פה כל דירה בכמה כסף? סדר גודל של בין 200 ל-300,000 שקל. מי האנשים שבאים לגור פה? משקיעים מאזור המרכז. איך אתם רואים את זה? אנחנו מרגישים את זה יום יום. זה מספרים גדולים של אנשים? אנחנו מרגישים את זה בצורה משמעותית. את בפריזמה שלך כיועץ נדלן, השקעה במחיר למשתכן זה אפיק כדאי? ברור, זה כסף ודאי. כשמצרפים את הצ'ק שמקבלים מהמדינה במחיר למשתכן לעליית מחירי הדירות, 17% רק בשנתיים האחרונות, אפשר להבין למה כולם רצים להגרלות. מחר זה יום האחרון להגרלה. מה שקצת קשה להבין זה מדוע המדינה לא מחייבת את הזוכים והזוכות ממש לגור בבית ולא רק להחזיק בבעלות עליו במשך 5 שנים. הגעתם לסדנה שנקראת משכנתה בכיכר. מאז שזכיתי בתוכנית מחיר למשתכן בעצמי בדירה, אני עוזר לזוגות אחרים ולהגיע בעצם לדירה הראשונה שלהם עם עון עצמי שהוא יחסית נמוך.
איתן, זה שזכה במתנה באפולה, אבל מתכוון להמשיך ולגור בתל אביב, מסביר בחודשים האחרונים לזוגות צעירים מדוע מחיר למשתכן הוא בעצם השקעה כלכלית כדאית. זה לא השקעה, זה איזושהי מתנה שקיבלנו, אנחנו לא משקיעים. הדרישה של הקבלן, של המדינה, של הבנקים היא להון עצמי נמוך יחסית. מספיקים 100,000 שקלים והבנק ייתן משכנתה. סך הריבית שתשלמי לבנק במשך משכנתה שלקחת בממוצע ל-20 שנה, אוקיי? לא יגיעו לשווי ההנחה שקיבל. במילים אחרות, המתנה מהמדינה יותר גדולה מכל הריבית על המשכנתה. ניקח רגע את ראשון כדוגמה. דירות שנמכרות ב1,300,000 או ב1,250,000, השווי האמיתי שלהם בשוק הוא קרוב ל1,700,000, אוקיי? אנחנו מדברים על הנחה של 300, כמעט 400,000 שקלים. בקיצור, מדינת ישראל דאגה לחבילת הטבות ששווה המון כסף. זה נהדר, אלמלא לפחות חצי מהזוכים כאמור, ראו בדירה מסלול השקעה לכל דבר. ולכך, כנראה לא התכוון המשורר כחלון. כוונת המשורר, לפי על פי ההצהרה, היא לעזור לחלשים לקנות דירה. כרגע, אם אתה משקיע במניות, אתה צריך לשלם מס, מס 25%. לעומת זה, אם אתה משקיע בדירה, מקבל שכר דירה, אתה לא צריך לשלם מיסים. ולכן זה אפיק השקעה כל כך כדאי? כי הוא לא ממוסה? אין שום סיבה שהמיסוי על השקעה כזו, השקעה כזו, לא יהיה זהה. ברגע שאתה מבטל את זה, אתה מוריד את הכדאיות של הרבה אנשים לקנות נדלן בתור השקעה. אלא שמסע האבסורד לא נגמר בהיעדר מיסוי על דירות להשקעה. שלום. היי. אתה לוקח לנו לגב, לתצפית? כן, בהחלט. בואי נעלה. בפסגות אפק, שכונה ענקית מסובסדת בראש העין, ביקרנו לפני כשנה. כל זה הירוק הזה הולך להיות בנוי, זה אל תיתן. כל הגבעות האלה הולכות להיות מגדלים? כל הירוק פה היפה. אז הכל עוד היה כאן עם פיגומים, ואיכשהו אפשר היה לקבל את העובדה שחוץ מארבעה קירות, אין כאן כלום. כל מה שהם עשו זה את הבית. כל מה שקורה מסביב, אף אחד לא חשב על זה. בואו נרגיע את המצב, ניתן לזוגות צעירים את מה שהם רוצים, דיור זול, אבל את כל השאר, בוא עוד כמה שנים. אז חלפה שנה ובאנו שוב לביקור. הפיגומים נעלמו, ואיתם סימני החיים. בחירה להשכרה. להשכרה, והנה שם יש עוד שניים, ושם יש עוד אחד. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, כמעט 20 קומות. כל זה מוכן, אבל עומד ריק? עומד ריק. אנחנו רואים דירות שאנשים קנו, כאילו כדי לגור, אבל בעצם הם קנו זה להשקעה. הסיפור של פסגות אפק הוא תמרור עזרה לכל מתחמי מחיר למשתכן. גם כאן שווקו מאות דירות מוזלות על ידי המדינה, המשקיעים נהרו בהמוניהם, אבל כבר חודשים הבניינים המוכנים עומדים שוממים. מאות דירות להשכרה במחירים מצחיקים, ואין יוצא ואין בא. הבניין הוא בניין רפאים, השכונה היא שכונת רפאים, אנשים לא באמת רוצים להיות פה. אבל מבחינת מדינת ישראל, היא הבטיחה לאנשים שתהיה להם דירה, יש להם דירה, הם נתנו הטבה, סובסידיה של 200,000 שקל. מה זה משנה אם אנשים גרים או לא גרים? יש להם דירה, הם יכולים להזכיר אותה. מה שאנחנו רואים כאן, הדירות שעומדות ריקות, זה עדות לכך שאנשים לא רוצים, הם לא מעוניינים. אנשים לא טיפשים, הם מבינים שזה לא מקום טוב לגור בו. לא רוצים לגור בתוך ארבע קירות, הם רוצים לגור בתוך עיר. אין כאן עיר, יש כאן מבניינים בתוך שממה. אז גם אם הדירה היא דירת 5 חדרים, וגם אם היא עולה רק 2 מיליון שקל, וזה באמת נהדר באזור המרכז, עדיין אתה צריך לנסוע שעה וחצי כדי לעבוד, או כדי ללמוד, או כדי לראות סרט, ואתה לא תעשה את זה. אבל אם לא תהיה לנו כאן תשתיות, תחבורה, איכותיות, ולא תהיה כאן מערכת שירותים איכותית, לא יהיה. המקום הזה יישאר כמקום נחות וכעיר רפאים. אז מה היה לנו? מאות אלפים שדרשו דירה במקום אוהל, ושר אוצר שהתחייב לספק להם 4 קירות באפולה במחיר סביר. אלא שבדרך, בחסות מתנות מהמדינה, הפכו המוחים למשקיעי נדלן אבודים בשכונות נטולות חיים. Thank you.